לקחנו חולצת טריקו רגילה, השארנו אותה, דאגנו שהפסים של התפירה יהיו במקום שלהם יחסית, קיפלנו אותה, מדדנו, ואנחנו מודדים לפי מה שאנחנו רוצים לעשות. אם אנחנו רוצים לעשות תכשיטים או רוצים שהבד יהיה דק, אז אנחנו עושים בערך סנטימטר. לדברים יותר מסיביים אנחנו עושים פס יותר עבה, בין 2-3 סנטימטר, וזה גם מאוד תלוי באיכות הטריקו, אם זה טריקו איכותי וסטרצ'י, או טריקו פח, או טריקו שיש את הסוג שעבד עליהן הקלח והן קשות כאלה, ואז גם קשה לסרוג איתן, גם קשה קצת מבאס לגעת בהן, ואחרי כביסה הן נקברות הרבה פעמים, בגלל שהן קשות. ואנחנו פותחים פסים, לא עד הסוף, ישירות בערך ככה. ומסיימות בקו של הצווארון והשרוולים. ומה שקיבלנו עכשיו זה את הדבר הזה. משהו שמחזיק את כל הסיפור בפסים. נחכה שנייה, נוודא שכולכם תסיימו. יש שאלות לפני שאני מתקדמת? לא. אוקיי. עכשיו, אני לא אתקדם עד שתסיימו, אבל אני אראה לכם מה קיבלנו. מקבלות את הדבר הזה, שנראה בערך ככה. נסתכל רגע מה מצבכן, כמה גזרות. אוקיי. אוקיי. עכשיו, אני אעשה את זה על היד, כי זה נראה לי יהיה הרבה יותר ברור. אני גם אוהבת ככה לעבוד בעצמי. עכשיו יש את הפסים שקרובים אליי, יש את הפסים שרחוקים ממני, שזה מולבש לי ככה על היד. ואני מתחילה בלגזור את הפס שרחוק ממני, וכאן, ולתת לו, לנתק אותו. בעצם מה שיש לי עכשיו זה פס אחד שהוא מנותק. ככה. ואת הבאים אחריו, אני לא גוזרת באותה צורה, אלא אני הולכת לפס הזה שחתכתי, והוא בעצם, הוא עכשיו ממשיך מכאן, ואני ממשיכה לגזור אותו, אבל לעבר הפס הבא, בצורה הזאת. אוקיי? ובעצם מה שיקרה עכשיו, יהיה לי מין לופ כזה, שבו אני פותחת את הפס אל הפס הבא, ויוצא לי לופ של חוט החוצה. אוקיי? אז את הראשון גזרתי, ממש ניתקתי, אבל משם אני חותכת בין הפסים, במין סוג של X. מה שאתן רוצות לוודא זה שלא יוצא לכן חתיכות של ספגטי מנותקות, אלא רצועה אחת ארוכה. אני תמיד אוהבת להחזיק את זה ביד, כי בפעמים שניסיתי לחתוך את זה על המשטח, חתכתי חוטים אחרים ועשיתי נזקים.
אוקיי, כמעט סיימתי. עכשיו יש לי ערימה אחת של חוט אחד ארוך. ומה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להתחיל למתוח אותה. אז אם קיבלנו חתיכות רצועות שיש להן עובי, אז המתיחה תקבצ'ץ' אותו, את הבד הזה, ותגלגל אותו פנימה, בצורה כזאת. המתיחה הזאת היא מאוד קריטית, כי היא מה שמשנה את זה בין חתיכות, רצועות בד חתיכות לחוט טריקו. חתכתי חלק מאוד מאוד דק בהתחלה, עכשיו חתכתי קצת יותר עבה. אז יצא לי לא אחיד, אבל לא נורא. תמיד יש את הטיקטים האלה מבפנים, צריך להיפטר מהם, וגם הרבה פעמים, לא הרבה פעמים, יש את העניין הזה של האוברלוק, שהוא בחיבורים, שהוא קצת מבאס. אז ככל שהחולצה היא יותר קטנה, של חולצות ילדים, אנחנו נקבל את האוברלוק הזה במקומות יותר קרובים, שזה קצת מפריע, וככל שהחולצה יותר גדולה, אז נקבל עם זה מרחיקים יותר ארוכים. אז בעצם זה די משפיע על מה אפשר לעשות עם זה. נגיד, אם רוצים לעשות סעיף, אנחנו רוצים שיראו כמה שפחות את האוברלוקים, עדיף שזה יהיה מבגדים של מבוגרים, אבל לתכשיטים או לפונפונים זה ממש טוב. זהו, ואני עושה בעצם מתיחה של כל החוט. תראו את ההבדל, זה נורא יפה המעבר בין זה לזה. וגם החולצה הזאת שעברה התעללות קשה במכונת כביסה, כמו שראיתם, בסוף יוצאת נורא יפה, הגוונים רק עושים לטוב. ומה סיימתי? אוקיי, המהדרין עושים את זה פעמיים, זאת אומרת את המתיחה הזאת עושים לשני הכיוונים, השנייה היא יותר קלה, כי זה כבר לא צריך לעשות את המתיחה הכפולה, אלא פשוט מעבירים את זה ביד. ככל שהחוט יותר עובד יותר כדאי לעשות את זה, ככל שעבד יותר איכותי יותר כדאי לעשות את הפעמיים. בכל מקרה זה עושה לזה טוב, ואז זה מכין את החוט הרבה יותר טוב לעבודה איתו. זה ייתן לכל מי שלא סיימה את הפעולות הקודמות הזדמנות, אנחנו לסיים, אני בינתיים מעביר את הפעם השנייה.
אוקיי. נגלגל את זה, שיהיה לי יותר קל לעבוד עם זה. איזה כיף לראות אתכן עובדות, איזה כיף. אני רואה איפה אתן נמצאות. אוקיי. יצא צבע מהמם. קיבלנו חוט.